התבטאות מדהימה של מפקדו של הדר גולדין איתן פונד בעל איתור המופת על גבורתו בצוק איתן. כמעט 4 שנים אני מתאפק כי אני מאמין בראש הממשלה, במדינה, בצבא, אבל נמאס לי. אנחנו רוצים לומר שלום לצור גולדין, אחים של הדר, זכרו לברכה, לילה טוב לך. שלום אמיר. אתה שומע את הדברים של איתן בוועדה של השדולה היום בכנסת, איך אתה מגיב לזה? טוב, תראו, איתן הוא חבר טוב שלי, הוא למד איתי ועם הדר במכינה וגם היה מפקד של הדר, והוא מלווה אותנו החל מהיום הראשון מאחורי הקלעים. אני חושב שהוא משקף את המציאות כפי שאנחנו, אני הופתעתי לרמה שבה הוא דיבר, אבל הוא משקף את מה שאנחנו מרגישים וחווים, וזאת אמת קשה שהיא שהממשלה בישראל וכל מי שאחראי על הנושא כן. לא באמת עושים את מה שהם אומרים לציבור שהם עושים בשביל להחזיר את הדר, וכמעט לא עושים שום דבר כלל באופן בוטה במשך 3.5 שנים. ואני זאת אומרת, זה קשה לי עוד יותר לשמוע את זה ממנו. כן, לא רק איתן משמיע ביקורת מדהימה וקשה, גם בג"ץ אומר היום בצורה מאוד מאוד ברורה, ממשלת ישראל לא מממשת את החלטות הקבינט והדרג המדיני-ביטחוני, וזה בהקשר להקשחת התנאים למשפחות המחבלים ולמחבלים בבתי הכלא, וגם על זה אתם מתרעמים. נכון, כי זה בעצם משקף, היום השופט סולברג אמר במילים מאוד מאוד עדינות שהמדינה בעצם בתגובה שלה לבג"ץ שלנו בעצם עובדת על הציבור בעיניים ולא באמת עושה בפועל את מה שהיא מתבטאת שהיא עושה. אני רק מדייק, הבג"ץ נועד להחמיר את תנאי האסירים כן. בבתי הסוהר, המחבלים של חמאס שרוצחים, להגביל את התנועה של משפחות של חמאס מהרצועה פנימה והחוצה, ולהגביל את התנועה של הסחורות שנכנסות לרצועה באלפי מסעיות יום יום, כדי לייצר גישה חדשה עם רוח אחרת שתכריח את חמאס לשלם מחירים על מה שהם עושים. אנחנו עד היום ידענו שכמעט שום דבר מזה לא מתבצע, היום אנחנו מבינים כן. שזה לא מתבצע כלל. צור, אני שומע את אמך היום בוועדה אומרת לחברי הכנסת, אתם איבדתם את הערך ואיבדתם את הדרך, אנחנו מבטרים על תואר האצולה שהענקתם לנו, פשוט תעשו. בוא תנסה להסביר לצופה בבית, מה באמת הדרישות הקונקרטיות שלכם נכון להיום מממשלת ישראל? מעבר ללעשות כל מאמץ להחזיר את הדר ואורון, או להגיע לאיזשהו מסע ומתן שיכול להוביל להחזרתם, מה אתם מצפים שיקרה כאן מחר בבוקר? מה שנדרש, לא רק מה שאנחנו מצפים, זה שיקרו הצעדים הבאים. חמאס צריך להבין שכל התפתחות שקשורה לעזה מדינית והומניטרית תיתקל במכשול שהוא השבת הדר ואורון. כן. ומה זה בא לידי ביטוי? כל הסכם מדיני שעכשיו מתרקם סביב הסכם הפיוס בלחץ אמריקאי וסעודי של הפלסטינאים, סביב כל הסכם שהולך להתרקם סביב כל נושא ששייך למזרח התיכון, ואנחנו יודעים שהממשלה מתעסקת ביתר מאמץ בהסכמים כאלה, צריך להיות מותנה כסעיף הומניטרי שהוא תנאי מקדים לכל הסכם להשיב את הדר ואורון. זה המכשול הראשון שעומד בפניהם. המכשול השני שעומד בפניהם זה לגרום להם לשלם מחירים על כך שהם מחזיקים. לא שאנחנו נשלם על זה שמשחררים מחבלים, אלא שהמחבלים שלהם כן. ישלמו מחירים בבתי הסוהר. והמחיר הוא לא מחיר של קיצוץ כל הזכויות של האסירים, אלא תמורות שלא לא ראויות להם. וזה השורה של הצעדים שהתקבלה החלטת קבינט והממשלה כן. באופן רפוס כן. לא מבצעת. בהחלט. חוץ מזה צריך להגביל את הסחורות לרצועה, וצריך להזכיר לכולם שבשונה מההפחדות שאנחנו שומעים, יש פה בריון שכונתי חסר כוח שיודע להתרעם ולהתלהם, הוא פוגע בציבור שלו, הוא פוגע בתושבים שלו. אנחנו צריכים לאגד את כל העולם ולהתחיל מזה לאגד את כל העולם סביב המסר הזה, ולהתחיל מזה שאנחנו מבצעים פעולות מאוד בבסיסיות שמשדרות להם מסר שבו הם משלמים מחיר כל יום, ואז לא רק שהמחיר ירד ואנחנו כבר לא נדבר על מחירים כן. כי גם האויב יחזיר את הדר ואורון ואת האזרחים שנמצאים ברצועה, וגם יחשוב פעמיים כדי לבצע את החטיפה הבאה בלי מלחמות ובלי סיכון חיי אדם. בהחלט. צור גולדין, דברים ברורים, אני מודה לך על השיחה הזו, תודה רבה לך. תודה רבה.